ערב טוב. אנחנו נמצאים היום בשיעור הרביעי, שלמדנו כבר על ספירת החסד, ספירת הגבורה. היום אנחנו רוצים ללמוד על ספירת התפארת. תפארת היא בחינת קו אמצעי. התפקיד של קו אמצעי הוא לייחד את החסד. אפשר כמה משפטים על הפעם הקודמת? אני הייתי, אבל זה תמיד טוב הרענון. כן. אם אפשר, תודה. אז למדנו ככה, החסד למדנו הוא עניין של, יש בו 3 רובדים של נתינה מתוך אהבה, שזה הנקודה יותר פנימית, ואותה אהבה צריכה לשאוף להגיע לנקודת האחדות. זה היה המידה של החסד באופן כללי. אחר כך דיברנו על הגבורה. בגבורה ראינו 2 צדדים. צד אחד של דווקא הצבת גבולות ושמירה עליהם. ככה מתחילים לעבוד עם צד הגבורה. אחרי שאדם קובע לעצמו את נקודת הגבולות, מהמקום הזה הוא צריך לבוא ולהתחיל לדעת איך הוא עולה מהם ופורץ את הגבולות. כי הגבולות נועדו כדי לשמר אותנו, אבל לא כדי לקבע אותנו במקום שכל הזמן להישאר באותה מדרגה. אז אני צריך שיהיו לי את הגבולות, כדי שכשאני יורד אני אדע מה המקום שאליו אני נמצא. מצד שני אני חייב לעלות מעבר למקומות האלו. ראינו בגבורה את 2 הצדדים האלה. עכשיו צריכים ללמוד על ספירת התפארת. ספירת התפארת רוצה לבוא ולאחד את 2 הבחינות האלו יחד. בשיעורים לא כל כך הקצנו את המהלך הזה של הימין והשמאל. בשיעורים לא כל כך הקצנו את העניין של הימין והשמאל, אבל באמת יש הפרש גדול בין החסד לבין הגבורה. ואם נרצה לדבר על 3 הספירות יחד, על החסד, גבורה ותפארת, אז אנחנו רואים בהם 3 מהלכים. החסד, הוא רוצה להיטיב, ולמעשה לא כל כך משנה לו מי נמצא מולו. העניין שלו זה שהוא רוצה להגיע להטבה. הגבורה מצד שני אומרת, אכפת לי רק מי נמצא מולי. זאת אומרת, אני דן את הדברים לפי הגבול. האם מגיע לו או לא מגיע לו? ואם לא מגיע, אני לא נותן. התפארת זה שילוב של התחתון עם הנותן. זאת אומרת, זו מידה שבאה לא מצד האדם עצמו, אלא מצד התעוררות שבאה אליו מבחוץ. בא אני לבקש צדקה, הוא מעורר אצלך את הרחמים, ועל ידי זה שהוא מעורר אצלך את הרחמים, אתה בא ונותן לו צדקה. אבל אם הוא לא היה מעורר אצלך את הרחמים, יש כאלו שאתה רואה אותם ואתה לא מרגיש שאתה מרחם עליהם יותר מדי. אז אותה מידה בתפארת לא היה נוצר אותו קשר ביניהם. אם ניקח את זה לאיזשהו עניין אחר, שאולי יהיה יותר קל להבין את ההבדל, במיוחד בין החסד לבין התפארת. הרבה פעמים אנשים נמצאים במצב שהם מחפשים איזשהו קשר זוגי, ופוגשים מישהו שמאוד מוצא חן ביניהם, אבל הם מרגישים שבלב הם לא צריכים לאהוב אותו. והנקודה הזאת לא ברורה. הוא הולך, פוגש עכשיו את החבר שלו, מספר לו, תשמע, לא יודע, פגשתי איזושהי בחורה, מאוד מוצאת חן בעיניי, אבל אני מרגיש שמבפנים אני לא נפתח. כמה שאני חושב על זה בשכל, זה ממש, הלוואי וזאת הייתה אשתי וזאת תהיה האם שלי, אבל אני מרגיש מבפנים משהו סגור. ונשאלת השאלה, מה התהליך שקרה כאן? אז כשאנחנו מדברים מצד ספירת החסד, יש מושג שאדם נמצא במצב שהוא אוהב להיות מאוהב. מה הכוונה? זאת אומרת שהוא מחפש את האהבה, אני לא רוצה להגיד בכוח, אבל הוא רוצה למצוא את האהבה. למה? כי מבחינה נפשית הוא בשל לקשר, הוא מחפש את מי לאהוב, וברוב המקרים במצב הזה, כמעט לא משנה את מי הוא יפגוש, הוא יצליח לאהוב אותו. זה הבחינה של חסד. והרבה פעמים בגלל הדבר הזה, אנשים מתחתנים עם אנשים שלא מתאימים להם. למה? כי הוא בא ממצב רגשי של אני רק מחפש את מי לאהוב. לפעמים זה קורה גם בעוד עניין. אנשים קוראים הרבה סיפורי צדיקים. שהרב הוא עשה ככה וזה עשה ככה, ולפעמים בני אדם מחפשים בכוח
איזשהו רב כזה, איזשהו צדיק כזה, או איזשהו גורו כזה, לא משנה מה. מחפשים איזשהו שינוי בחיים בכוח. ולפעמים, בגלל הדבר הזה, הם נופלים לכל מיני מקומות שלא צריכים להיות בהם. למה? מתוך הרצון הפנימי לעשות את השינוי הזה. מתוך הרצון הפנימי לאהוב, מתוך הרצון הפנימי, זאת אומרת, זה נובע מתוך האדם עצמו. ובעצם הנביאה הזאת מתוך האדם עצמו יוצרת מציאות מבחוץ. יש לזה דבר גדול, כי אני יכול לאהוב כמעט כל דבר. מצד שני, הרבה פעמים אני יכול ליפול בדבר הזה. מה הנקודה המאזנת את זה? ספירת התפארת. תפארת אומרת, אני בשל לאהבה, אבל אני צריך שאתה תעורר את האהבה אצלי. אם אתה לא מעורר אצלי אהבה, אני לא ייפתח בבחינת האהבה שיש אצלי אליך. אם אתה תעורר אצלי את האהבה, אז אני יכול להיפתח אליך בבחינת האהבה. זאת אומרת, יש פה איזושהי התקללות של שני הצדדים יחד. גם של הנותן וגם של המקבל. אין פה עבודה שאחד בא מלמעלה ופועל על האחר, אלא שניהם יחד עכשיו מעוררים את הדבר. זה נקרא בלשון הקבלה, מי שמכיר בספרים, יש מים נוקבים ויש מים דחורים. זאת אומרת, יש השתוקקות שבאה מלמטה, ואז יש התעוררות שבאה מלמעלה על הדבר הזה. צריך שמלמטה יעוררו את הדבר, צריך שמלמטה תעורר את אותה אהבה שצריכה להתגלות מלמעלה. אותו דבר בין בני אדם. יש מצב שאני רוצה לאהוב ובגלל זה אני אוהב, שזה שייך למידת החסד. ויש מצב שאני רוצה לאהוב, אבל אני מחכה שאתה תעורר אצלי את האהבה. ואם אתה לא מעורר אצלי את אותה אהבה שאני רוצה להשיג, אז אני לא בא לכיוון הזה של אהבה. זאת אומרת, נוצר פה עכשיו שילוב של שניים. מאיפה מגיע השילוב הזה? הוא מגיע מתוך נקודת הכרה אחת בסיסית, שממנה כל התהליך מתחיל. אנחנו חיים בעולם, והרבה פעמים חיים במציאות שאנחנו בכלל לא שמים לב שיש אנשים סביבנו. למה הכוונה? הרי כל אחד ברור, לא, הנה עכשיו אנחנו יושבים פה בחדר, ברור שיש אנשים סביבנו. אז מה הכוונה שאנחנו לא מכירים שיש אנשים סביבנו? הכוונה היא שבן אדם חי בתוך עצמו, וכל דבר הוא בודק מתוך עצמו. הוא הולך לבקר את חבר שלו בבית, נגיד חבר שלו גר בקרוון. הוא מסתכל על הבית שלו, אומר, אי אפשר לחיות בצורה כזאת. הוא עכשיו אומר, אני חייב לעזור לחבר שלי, חייב להעביר אותו בית. ומנסה כל מיני דברים, מדבר איתו גם, אומר לו, תשמע, אתה לא יכול להמשיך לחיות ככה. והחבר הזה לפעמים גם משתכנע, אבל בעצם מה התהליך שקרה כאן? הוא בכלל טוב לו שם. בכלל לא חסר לו כלום. אתה עכשיו הכנסת אותו לעניין שבכלל קשור אליך. זה בכלל לא קשור אליו. זה לא מה שחסר לו בחיים. יכול להיות שחסרים לו דברים אחרים. אבל אתה מתוך ההשלכה של עצמך, השלחת את עצמך עליו, ומתוך ההשלכה הזו, אתה עכשיו מתחיל לייעץ לו ולדבר איתו. הרבה פעמים גם אנשים באים לכל מיני יועצים, כל מיני אנשים, מדברים איתם, ואותו אחד לא יודע לעשות את אותה נקודת חיבור שתכף נדבר עליה, ואז הוא משליך את עצמו על הבן אדם. ברגע שהוא משליך את עצמו על הבן אדם, מה קורה? הוא מדבר איתו, אבל מאיזה מקום? בכלל לא מהמקום שהבן אדם צריך לקבל, אלא מהמקום שלו עצמו. ואני צריך לדעת שיש בן אדם מחוצה לי, ושיש בן אדם מחוצה לי, יש לו עולם משלו, יש לו דעות משלו, יש לו פחדים משלו, יש לו חוזקות משלו, ואני חייב לבדוק את הדברים דרך העולם שלו כשאני בא לדבר איתו. ואם אני בא לדבר איתו רק מתוך העולם שלי, ברוב הפעמים אני אומר לו דברים לא נכונים. עכשיו, היכולת הזאת לצאת מהעולם שלי ולבוא למציאות האחרת, היא בחינת התפארת. למה זה נקרא בלשון תפארת? כי זה הפאר. פאר, איך נוצר? על ידי זה שיש ריבוי פרטים שמתאחדים יחד. אמרנו פעם, נתנו את הדוגמה הזאת. יש בתים, אתה נכנס אליהם, אתה רואה שיש שם רהיטים הכי יפים בעולם. יקרים מאוד. יש בית יוקרתי. אבל מה? הבית לא יפה. ואתה מנסה להסביר לפעמים אתה חושב, למה הוא לא יפה? ואתה לא מצליח להבין למה. עד שיורד לך הסימון, מה חסר שמה? חסר את האחדות בין הפרטים. אם יש הרבה פרטים מאוד יפים, אבל אין את הנקודה שמחברת ביניהם, אין פאר. יכול להיות יופי, לא יהיה פאר. פאר זה נקודה אחרת, היא לא קשורה ליופי. זה איזשהו דבר שלפעמים בא, אפילו אצל אנשים
שהם אנשים יותר פשוטים, פחות מוחצנים, אבל יש להם פאר. מה זה נקודת הפאר? נקודת האחדות. מאיפה מגיעה נקודת האחדות? לכאורה היינו אומרים מזה שאנחנו אחד. לא, אומרת התפארת, לא. אנחנו שניים, שני אנשים שונים לגמרי. אתה חושב ככה ואני חושב ככה. לך יש פחדים כאלו ולי יש פחדים כאלו. ואני בא עכשיו למקום שלך, ומהמקום שלך אני מתחבר אליך, לא מהמקום שלי. להתחבר אליך מהמקום שלי, זה שייך למידת החסד. או אם זה בא בצורה של השתלטות, אז זה שייך למידת הגבורה. אבל להתחבר אליך מהמקום שלך, להכיר שיש עוד בן אדם מחוץ לי, זה המידה של תפארת. עכשיו תראו רק שאם נצליח להכיל את הנקודה הזו, כמה דברים בתוך החיים הרגילים שלנו, כמה מריבות וכמה ויכוחים ילכו וירדו. הרי מה קורה? כששניים מתווכחים, אז עולה איזושהי תחושה בתוך הלב, כאילו שהבן אדם השני, באמת מה הוא רוצה? הוא רוצה כביכול לעשות משהו רע. הרי הבן אדם הזה הוא לא רוצה משהו רע. אפילו תראו בפוליטיקה. כן, זה אלה אומרים ככה ואלה אומרים ככה. אף אחד לא באמת רוצה לקחת את מדינת ישראל ולהשמיד אותה. אפילו לא... איך קוראים להם? איך? לא יודע. המפלגה של הערבים, נו, איך קוראים להם בכנסת? הרשימה המשותפת. אפילו הם לא רוצים להחריב את מדינת ישראל. הם רק, כל אחד חושב איך לעשות טוב בצורה אחרת. אין פה איזשהו מישהו שבא ואומר, אני רוצה לעשות רע, ולכן אני טוען את הטענה שלי. אין מישהו שמשקר. תכף נדבר על מציאות של שקר, אבל באופן רגיל, אנשים נמצאים במציאות, בן אדם מתווכח עם הבן או בת הזוג שלו. הוא לא נמצא עם בן אדם שקרן, הוא נמצא עם בן אדם שצריך הכל רוצה טוב. ועכשיו, מתוך המציאות הזאת של הרצון הטוב, זה חושב שלעשות טוב יהיה ככה, וזה חושב שלעשות טוב יהיה ככה. אם אני לא יודע להכיל את המקום של השני, אז כל הוויכוח מראש אומר, הבן אדם הזה טועה. אין שום דבר נכון במה שהוא אומר. ואז מה קורה? מיד כל אחד תופס שתי קצוות קיצוניות, כי הקצוות מאזנות בעצם אחד את השני, ועל ידי זה בעצם נוצר בסופו של דבר האיזון באמצע. ברוך אתה, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מקום. אני אתן דוגמה. יש היום בירושלים איזשהו כת כזאת של נשים שהולכות עם... טליבן, כן, טליבן אני קורא להם. הן הולכות, כל הפרצוף שלהם מכוסה, כל הגוף שלהם מכוסה, והן קיצוניות, אומרות, בן אדם צריך להיות צנוע, לוקחים את הדברים לקיצוניות מאוד רחוקה. למה זה קרה? הרי זה לא היה ככה פעם. תמיד שקורית איזושהי תגובה קיצונית, היא באה לאזן נקודה קיצונית אחרת. יש מצד אחד חוסר צניעות שנמצא בעולם, שהולך ומתגלה בעולם. אז הם באים מהצד השני לאזן את זה. איפה נמצאת האמת? האמת תמיד נמצאת בנקודת האמצע. עכשיו, כשזה בדברים כאלה, אולי זה לא אכפת לנו יותר מדי, אבל כשאנחנו נמצאים בתוך זוגיות, או עם הילדים שלנו, אז אנחנו תופסים כיוון אחד, והילד, או האישה, או הבעל, מה הם עושים עכשיו? כדי לאזן את הדברים, חייבים למצוא את הקיצוניות השנייה. בן אדם בא, רוצה להוכיח שהדעה שלו נכונה, אז מה הוא עושה? הוא קודם כל מבטל לגמרי את הדעה של השני. למה? כי אין מחשבה שיכול להיות ששנינו יכולים לעמוד ביחד. יכול להיות ששתי הדעות יכולות לעמוד במקום אחד. התפארת אומרת, לכולם יש מקום. רק אני צריך למצוא, וזה העבודה הקשה, מה המקום האמיתי של הדבר הזה שאתה אומר, או מה הזמן האמיתי שבו צריך לפעול את זה. ופה יש נקודה מאוד מאוד קשה איך להגיע לנקודה הזאת. כי קו אמצעי, בלשון הרגילה שלנו, זה כאילו פשרה. אבל קו אמצעי אמיתי הוא לא פשרה. הוא פשוט נותן לכל אחד את הביטוי במקום שלו הנכון, או בזמן שלו הנכון. ברגע שתופסים את הנקודה הזו, שלכל דבר בעולם יש ביטוי במקום או בזמן נכונים, אז הדברים עומדים. וכשאני בא להתחבר למישהו, אני צריך להבין, בן אדם הזה יש לו הלך מחשבתי כזה וכזה. הוא עבר בחיים שלו ככה וככה דברים. ומתוך כל הדברים האלו, כל הנביאה שלו, כל התפיסה שלו, כל הדעה שלו נובעת מתוך הדבר הזה. ולכן אני צריך להסתכל דרך המבט שלו, ואז לראות מה הדבר שהוא אומר נכון. אבל אם אני לא מסתכל מהמבט שלו, אני מסתכל רק מהמבט שלי, והוא מסתכל רק מהמבט שלו, אז אין אף פעם יכולת לקשר בין הדברים. אז מה עושים?
עושים פשרה. אם רוצים להישאר ביחד, עושים פשרה. אבל בפשרה מה קורה? אף אחד לא מרוצה. אף אחד לא מרוצה כי אף אחד לא קיבל את מה שהוא רוצה או את מה שהוא צריך. אבל ברגע שאנחנו לא עושים פשרה, אלא אנחנו מבינים, יש משהו נכון במה שאתה אומר, ויש משהו נכון במה שהילד אומר. עכשיו רק צריך לראות איפה אני שם את הדברים, וזה הדבר הקשה. וזה דבר שאי אפשר לגלות. מה הכוונה אי אפשר לגלות? לא שאי אפשר לגלות. אנחנו יכולים לדבר על זה על מחר. זה צריך המון המון חוכמה ושיווי משקל. אמרנו תמיד נקודת האיזון היא הנקודה מסובכת. היא צריכה להתגלות מתוך נפש האדם. כמו נתנו את המשל, ילד שמלמדים אותו לנסוע על אופניים, אתה יכול ללמד אותו, תחזיק את הידיים ככה וכו', אבל בסופו של דבר איך יוצרים שיווי משקל? אי אפשר להסביר. זה צריך לצאת מתוך נפש האדם. ולכן הדבר הזה אנחנו באים ונותנים את כל הכלים כדי להגיע לנקודה שמחברת. אבל איך לחבר את זה בסוף? אין לזה הסבר טכני. זה משהו שצריך להתגלות מתוך הנפשות. אבל מה כן בטוח? שכל אחד מהצדדים יש משהו נכון במה שהוא אומר. אם לא היה משהו נכון, ותשימו לב, אנחנו תכף נדבר, אנחנו לא מדברים על אנשים שקרנים. אם אני מצוי עם בן אדם רע, בן אדם שמלכתחילה רוצה לעשות רע, זה עניין אחר, נדבר עליו קצת בסוף. זה לא הנושא שלנו. אנחנו רוצים עכשיו לנסות לגלות את מידת התפארת הזו בינינו, בין אנשים שאנחנו יודעים שהוא לא בא לעשות, בן הזוג שלנו, עם הילדים שלנו, שהוא כל כך הרבה ויכוחים ומריבות, ובמקום הזה אנחנו צריכים לבוא ולראות איך אנחנו מאחדים. עכשיו, אם אתה לא בא למקום של השני, אתה בכלל לא יכול להתחיל את האחדות. ואם אתה בא למקום של השני, משם אתה יכול להתחיל להתרומם. מה נקודת הבסיס? יש משהו נכון במה שהוא אומר. אין מציאות שהוא עומד בעולם ואין שום דבר נכון במה שהוא אומר. עכשיו רק צריך לראות איך אני מוצא את הדבר הזה שהוא נכון גם אצלו. למשל, יש במצוות צדקה איזושהי הלכה מאוד מאוד מוזרה. כתוב, אם היה איש עשיר וירד מנכסיו, צריכים לתת לו צדקה. איזה צדקה צריכים לתת לו? אומרת הגמרא, אפילו עבד שירוץ לפניו. אצלם זה היה נהוג שהאנשים החשובים, הוא היה נוסע עם הכרכרה, והיה עבד שהיה הולך לפניו, אני יודע, מכריז עליו, לא יודע בדיוק מה היה עושה. אם נגיד, נדבר על זה בעולם שלנו, נגיד הוא היה איזשהו ראש ממשלה, היה מסתובב עם שני שומרי ראש, והוא רגיל ככה להסתובב, ירד מנכסיו עכשיו, נגיד שאין להם פנסיה, אז אנחנו צריכים לממן להם שני שומרי ראש, למרות שאף אחד לא מאיים על חייו והכל בסדר. שאלת השאלה, לתת לו אוכל, אני מבין. לתת לו רכב, אני גם מבין. לתת לו כרכרה עם סוסים, אבל בשביל מה העבד לרוץ לפניו? זה דבר לא מובן. אבל איפה זה לא מובן? זה לא מובן כשאני מסתכל מצד עצמי. אני מצד עצמי, בן אדם בא שצריך לתת את הצדקה, זאת אומרת, בקושי יש לי מה לאכול בבית. אז אני צריך לתת לו צדקה, עבד שירוץ לפניו. אבל הגדר של מצוות צדקה, שאתה צריך למלא את הצורך שלו. ואם אצלו זה צורך שירוצו לפניו, או צורך אחר שיש לו... יש בזה גם היגיון נוסף. רגע, אז זה המצוות צדקה שאתה צריך לתת לו. זאת אומרת, באים ואומרים לך, אתה חייב לא לחשוב דרך עצמך. אם אתה חושב דרך עצמך, אתה לא תצליח להגיע לבחינת צדקה. אתה יכול להגיע לבחינת חסד. אבל לבחינת צדקה, אתה חייב לחשוב דרך הבן אדם השני. ברגע שאתה חושב דרך הבן אדם השני, אתה מבין שיש פה עוד מהלך נוסף ממה שאתה תופס. מי יכול להגיע לדבר הזה? רק מי שיש לו בחינת ענווה. ואחד הדברים היפים פה, שתפארת, הקליפה שלה זה גאווה. שאדם מתפאר בדברים שהם לא שייכים לו, ובעצם הוא בא במה שאנחנו קוראים בלשון שלנו, משוויץ, מתגאה. זה הקליפה של התפארת. כשאתה רוצה אבל לעשות פאר אמיתי, זה על ידי זה שאתה תופס את המקום שלך, לא מבטל אותו. אתה תופס שיש את המקום שלך בעולם, אבל יש גם מקום לבן אדם האחר, העולם הוא לא צפוף. יש מספיק מקום לכולם, יש מספיק מקום לדעות של כולם, ואפשר להכיל הרבה דברים בתוך הבית, בתוך הנפש, בתוך החיים שלנו, בלי לשבור את הכלים, להפך. ביחד שאני מכיל אותם, זה מה שמגלה את הפאר. הפאר זה מלשון הדר, זה דבר, כן, זה כמו שיש
מה זה כשרות למהדרין? מה זה מהדרין? אצלנו זה נהיה כזה סלנג. אבל מה זה בעצם הלשון הזה של הדר? מתי יש הדר לדבר? מתי המתנה היא מהודרת? כשהיא לא סטנדרטית, כשהיא משהו מעבר לסטנדרט, שיש בה איזשהו דבר לא ברגיל. עלית עכשיו לאיזשהו משהו יותר מיוחד. מה יותר מיוחד? שאתה שם כמה פרטים יחד ומגלה את הנקודה שמקשרת ביניהם. ולכן הדבר הזה הוא כל כך מהותי בתוך החיים שלנו, העניין הזה של היכולת לבוא ולייצר חיבור, לא רק מטעם זה שאני רוצה להתחבר, עד כדי שכמעט לא אכפת לי מי אני מתחבר, אלא להפך, אני בא מתוך המקום הבריא שאני רוצה להתחבר, אבל אני יודע גם לשמור על הגבולות שלי, לא להתחבר עם כל דבר, ולכן אני נותן מקום לשני לעורר אצלי את אותה מידת האהבה שתמונה בי. ואם הוא יצליח לעורר אצלי את אותה מידת האהבה, אז אני אלך להתחבר איתו, והחיבור יהיה חיבור יפה. למה הוא יהיה חיבור יפה? כי יהיה פה חיבור של שני צדדים, לא רק חיבור של צד אחד. הדבר הזה הוא כאילו כל כך פשוט מצד אחד, מצד שני אנחנו, רוב החיים שלנו לצערנו חיים בלי זה. אנשים חיים, בתוך זוגיות אנחנו חיים לפעמים ואוהבים. אתה לא עלית על השאלה, מדוע? צריכים לתת לו עבדים, זה כבר לא לעניין. עוד שנייה. אנחנו חיים לפעמים, אפילו בתוך מציאות של אהבה, אבל בלי להרגיש את הצד השני. היכולת להרגיש את הצד השני לא קשורה לאהבה. בדרך כלל, מה שאנחנו מכירים זה שמתוך האהבה אני רוצה להרגיש את השני. פה אנחנו מדברים על תהליך אחר. מתוך זה שאני מרגיש שיש מישהו אחר מחוץ לי, אני רוצה לבוא ולאהוב אותו. זה שני מהלכים שונים לגמרי. זאת אומרת, זו שאלה אם אני בא ממני החוצה ואני תחילת העניין, או שאני נותן לא לעורר את העניין. ברגע שאני נותן לא לעורר את העניין, יש לו מקום משמעותי בתוך החיים שלי. אני לא חי לבד. אני חי איתו ביחד, ואם אני חי איתו ביחד, אז חשוב לי להבין את המקום שהוא מרגיש. ואם הוא מרגיש ככה, אז אני מכבד את המקום הזה שבו הוא נמצא. אתה צריך איזה סוג של עוצמה כדי להיות במקום הזה, כי יש פה את הפחד של הביטול העצמי, שהוא מאוד דק פה בין... נכון, נכון, וזה, תכננתי לדבר על זה בסוף, ואני מדבר על זה עכשיו. אחד הדברים שקורה לאנשים, בן אדם שבאמת מגלה צד הרחמים שלו, יש למשל מטפלים, פסיכולוגים, אתה בא אליהם, הם מקבלים אותך, מיד אתה יוצא, הם מקבלים מישהו אחר. מיד אחרי זה עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, זה כמו קופאית בסופר. למה? כי הוא לא מתחבר אליך. אז מה קרה? אז הוא לא צריך זמן להפסיק, לעשות הפסקה, רגע, אני צריך טיפה להירגע. להתנקות מהדבר הזה, הרי התחברתי פה למישהו, התחברתי למישהו, משהו מהדבר הזה עכשיו בא אליי, לא סתם התחברתי איתו. יש מימרה של חז"ל, אומרת, כל המרחם על אכזרים, סופו להתאכזר לרחמנים. נשאלת השאלה למה? הרי הוא רחמן, הנה הוא גילה את צד הרחמים. ועכשיו אנחנו יכולים להבין את העומק של המימרה הזאת. כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, למה מי שמרחם על האכזרים סופו להתאכזר? כי כשהוא מרחם על האכזר, אז מה קרה עכשיו? הוא בעצם, מה זה מרחם? הוא התחבר למקום שלו. ברגע שהתחברת למקום שלו, התעוררה אצלך נקודת האכזריות. ולכן אנחנו יודעים שמה שיקרה לך אחר כך, שאותה אכזריות תבוא לידי ביטוי במקום אחר. אותו דבר, כתוב, אדם שהוא כועס, צריכים להיזהר ולהתחבר איתו. למה? כי כשאתה מתחבר איתו, משהו מהנקודה שלו עוברת אליך. זה לא שאתה צריך להתנתק ממנו. אתה יכול להשתמש במידת החסד. אתה יכול להועיל לו ולעזור לו. אבל כשאתה רוצה לרחם עליו, אסור. כי כשאתה מרחם, אתה מתחבר למקום של האחר. כשאתה מתחבר למקום של האחר, אז כמו שהיא אמרה, הרבה פעמים משהו ממנו נכנס אליי. ואני צריך לדעת איפה אני מאבד את עצמי ואיפה אני שומר על עצמי. לכן, כשבאים למשל, בן אדם בא לתפילה, בא לשיעור, הוא צריך לקחת לו זמן, טיפה לשבת בשקט. אי אפשר שהדברים ירוצו מאחד לשני, כי אם זה עובר מאחד לשני, זאת אומרת שהנפש שלך לא התחברה. אם הנפש התחברה, משהו עכשיו צריך איזושהי נקודת השעיה. אם אין את הנקודות ההשעיה האלה, אז באמת אני לא שם לב עכשיו מכל הדברים שבהם התחברתי. זאת אומרת,
הנקודה הזאת של הפאר מובילה את האדם להכיר שיש מישהו אחר מחוץ לי, שיש צדק בדברים שהוא אומר, ואני בא מהמקום שלי להתחבר אליו. כשאני בא להתחבר אליו, יש את הסכנה, כמו שהיא העלתה פה, שהרבה פעמים אני מאבד את המקום שלי. אם איבדתי את המקום שלי, לא הגעתי לבחינת התפארת. למה? כי עשיתי עכשיו חיבור בלי ששני הצדדים עומדים. ואני צריך ששני הצדדים יעמדו כאן. שיהיה פה צד אחד שאומר ככה וצד אחד שאומר ככה, ויכולים לאהוב. תראו מה קורה לנו. לפעמים יושבים שני חברים. אחד חושב ככה, אחד חושב אחרת, הם מתחילים להתווכח. אם נשים לב בתוך הנפש שלנו מה קורה כשמתווכחים, פתאום אני מרגיש לא אוהב אותו כל כך. משהו אצלי בתוך, ולפעמים אפילו יושבים ללמוד ביחד. זה רוצה להסביר את הטקסט ככה, וזה רוצה להסביר את הטקסט ככה. מתווכחים מי צודק. מה קורה מהוויכוח? לאט לאט מתחילה בפנים. זה לא תמיד בא לידי ביטוי בחוץ. אבל אדם שישים לב לזה בתוך הלב שלו מבפנים, מתחילה נקודה של שנאה. קטנה כזאת. לפעמים היא תלך ותתפשט עוד, ולפעמים היא תיפסק במקום הזה. למה זה קורה? כי אני לא מבין שיש מקום גם לצד השני. ברגע שאני תופס שיש מקום חשוב לצד השני, אז אני יודע להכיל אותו. ואז אני מבין שכל המציאות שלי יכולה לבוא לידי ביטוי דווקא איתו ביחד, לא לבד. סיפרנו נדמה לי פעם את הסיפור על ריש לקיש. ריש לקיש היה ראש השודדים. ויום אחד הוא היה על שפת הנהר, וראה בצד השני בחורה מאוד יפה. מיד קפץ את כל הנהר עד לצד השני, הגיע לשם, פתאום מה הוא רואה? גבר. מי זה היה? רבי יוחנן. רבי יוחנן מסופר שהיה יפה תואר, ראה אותו מרחוק, חשב שזה בחורה. קצת עם זקן וזה, אבל ככה הוא חשב. איך? מרחוק לא רואים. מרחוק לא רואים, כן. חושבים שזה שערות. והגיע לשם, ראה ככה, התרגז מאוד וזה, אמר לו, רבי יוחנן, אני רואה שאתה מאוד מאוד חזק. תדע לך, אם תסכים לחזור בתשובה, יש לקיש, אתה חזק. יש לי אחות. מה? הוא אומר, יש לקיש, אתה חזק. רבי יוחנן אמר לריש לקיש. רבי יוחנן אמר לריש התחתן עם לקיש. הבת של אחותו. אני רואה שיש לך כוח מאוד מאוד גדול. אם תסכים לחזור בתשובה, אני מבטיח לך שאני אחתן את אחות שלי איתך. והיא יותר יפה ממני. וככה באמת היה. הוא חזר בתשובה וכו', והם נהיו חברותה. מה זה חברותה? יושבים לומדים ביחד. רבי יוחנן היו לו הרבה צרות בחיים, מתו לו 7 בנים. אבל כשריש לקיש נפטר, הוא נכנס לדיכאון. בגלל שהוא רב איתו. ממש דיכאון. למה? הוא חיפש חברותה עם מי ללמוד. הביאו לו את כל התלמידי החכמים הכי גדולים. אבל מה היה קורה? הוא היה אומר משהו, ואומרים לו, וואי, איך אתה צודק, איזה חידוש גדול. הוא היה אומר משהו, הוא אומר לו, וואו, זה באמת איזה דבר נכון, וואו, איזה חידוש. הוא אומר, מה זה? אני מקודם שהייתי לומד עם ריש לקיש, כל דבר שהייתי אומר, 150 שאלות היה שואל עליי. אז מה קורה כששואלים עליך שאלות? אתה חייב עוד טיפה לסטט את הדברים, עוד טיפה לחזק אותם, עוד טיפה לאזן אותם, כדי שלא יצאו מהגבול שלהם. אבל ברגע שאין את הנקודה הזאת של האחר, עכשיו אנחנו מה קורה לנו? היו מביאים לנו כזאת חברותה, תוך יומיים היינו שונאים אותו, ואומרים, עזוב, זה במקום שהוא ייתן לי לפתח את הדרך שלי, הוא רק לוקח אותי למקומות אחרים עם כל השאלות שלו, תעזוב אותו וזהו. ואני הולך ללמוד עם מישהו אחר, מישהו שמתאים לי. ואנחנו לא מבינים שהנקודה הזאת, שיש מישהו שחושב אחרת ממני, היא הנקודה שדווקא מאזנת אותי, ודווקא מבטא יותר נכון את הדעה האמיתית. לכן אנחנו צריכים בחיים להעריך אנשים שבטבע שלהם הפוכים מאיתנו. הרבה פעמים אנשים מפוזרים, יש להם תכונה טובה שהם מאוד מהירים. אבל יש להם בעיה, הם לא כל כך מסודרים. הם הרבה פעמים גם לא מגיעים בזמן למקומות, יש להם כל מיני בעיות כאלה, ארגוניות, מה שנקרא. ומצד שני, יש בן אדם מסודר, שהוא, יש לו יתרונות מאוד מאוד גדולים, היתרון של הסדר, אבל מה החסרונות שלו? הוא לא מהיר. הוא, כדי לעשות איזשהו משהו, הוא צריך קודם כל שהכל יהיה מסודר במטבח, הוא לא מתחיל לבשל.
למה צריך שהכל שיהיה סדר בעיניים? כל מיני, יש להם כל מיני ביטויים כאלו, וככה הם מרגישים. עכשיו, מה קורה לבן אדם מפוזר שבא לבן אדם מסודר? בהתחלה הם יכולים טיפה להסתדר, אחרי זה מה קורה? מרגישים אי אפשר להתחבר איתו. הוא מעכב אותי, הוא זה, והמסודר מה אומר על המפוזר? אי אפשר להסתדר איתו. אני שם פה דבר אחד, פתאום אני מוצא אותו בכלל בתוך החצר. אבל מה האמת? שאם הם יצליחו להתחבר, אותו מפוזר, שצריכים לא לקרות לו מפוזר, צריכים לקרות לו מהיר. כן, המסודר קורא לו מפוזר. למה? קורא רק את החיסרון שלו. אבל הוא צריך לקרוא לו מהיר. ואם הוא יקרא לו מהיר, אז הוא יוכל לראות את היתרון שלו. והמסודר יראה את היתרון שלו, לא בזה שהוא איטי ומעכב, אלא בזה שיש לו סדר. ברגע שרואים את היתרונות של כל דבר ומאחדים אותם, זה מייצר פאר, זה מייצר את המעלה הגדולה יותר. זה הנקודה הזאת של היכולת להכיל עוד דעות, היא דבר לא קל בתוך הנפש. אבל אם נצליח לעורר את הדבר הזה, זה הרבה מהתקוות שלנו לשלום, לאחדות. אנחנו לפעמים אומרים הרבה מילים ואנחנו לא תופסים בדיוק איך מגיעים אליהם. אבל פה עכשיו, בנקודה הזאת של הגילוי, של הקו האמצעי, של התפארת, אנחנו מבינים שהיכולת להתאחד היא לא שכולנו נחשוב אותו דבר. אם נחשוב אותו דבר, זה יהיה עולם מאוד משעמם, מאוד רדוד, לא מתקדם לאף מקום, עומד כל הזמן במקום שלו ולא נח. ברגע שיש ביקורת, ברגע שיש שוני בין האנשים, אבל לא שונאים אחד את השני בגלל זה, אלא אני מבין, יש מקום גם לדעה הזאת, ולא סתם יש לה מקום. יש משהו נכון בדבר הזה שהוא אומר. עכשיו, לפעמים, כשבן אדם מתחיל לחשוב ככה, הוא מפסיק לריב עם אנשים. זאת אומרת, הוא בא לאיזשהו בעל מקצוע, ומתווכח איתו, והוא רואה מה הבן אדם השני חושב, והוא מבין מה המקום שממנו הוא חושב, אז קשה לו עכשיו לבוא ולהיכנס לוויכוח באמת. למה? כי הוא לא תופס את הצד הקיצוני שלו. אבל עדיף להיות ככה מאשר להתווכח בלי טעם. הרב קוק היה אומר, היו אומרים לו, הרבה באו אליו בתלונות על זה שהוא היה מקרב את אנשי הקיבוצים וכו', אמרו אלה כופרים בדת וכו', מה אתה הולך ומקרב אותם? הוא אומר, אני מעדיף שכשאני אבוא לעולם הבא ידונו אותי על אהבת חינם, שלא ידונו אותי על שנאת חינם. עדיף שנוותר אולי במקומות שלא צריך, מאשר שנריב במקומות שלא צריך. לכן צריכים בתוך הנפש לקבע את הדבר הזה, להבין, יש עוד אנשים מחוצה לי, והדעה שלהם נכונה. יש משהו נכון במה שהוא אומר. ברגע שאני מצליח לתפוס את הדבר הזה, מהמקום הזה אני יכול להתקדם. סליחה. כן. אני מבין את קו האמצע, אבל אני אתן משפט. לך יש 100%, לי יש 100%. כשאני לוקח את ה-100% שלך, בעצם אני מבטל אותך. איפה כשהבן אדם השני לא מוותר, כי הוא לא מוותר, הוא בעצם ביטל אותי. אני אדם שאפשר לבטל אותי דקה, 2, 3, אחר כך אני אריה. כן, אנחנו לא מבטלים. צריכים להבין, אנחנו צריכים להגיע למקום שלו. למה הכוונה? יש למשל אנשים שלומדים תיאטרון. יש להם כל מיני תרגילים שהם צריכים להכיר איך הדמות חושבת. היה לי חבר שלמד באיזה בית ספר למשחק, עשו להם תרגיל, והיה צריך שבוע ימים להסתובב כמו עיוור. ומישהו אחר, חבר אחר מהבית ספר, מלווה אותו שבוע ימים. והם ככה מסתובבים ובאים לבתים של חברים, זה היה התרגיל שלהם. שבוע שלם, למה? כדי לחוש מה העיוור מרגיש. איך העיוור חי? יש היום גם כזה מקום, כן? מקום כזה של חושך, אתה בא לשם, תרגיש מה העיוור מרגיש. כי אתה אף פעם לא מבין איך הוא רואה את העולם, איך הוא חווה את העולם. התפיסה הזאת שאני בא עכשיו למקום שלו לראות איך הוא חווה את העולם, מה נקודת המבט שלו, אם אני תופס את הנקודה הזאת, אם דיברנו על שחקנים עכשיו, הוא לא צריך, השחקן הזה לא צריך יותר טקסט. אם הוא תפס מה הדמות הזאת עושה, הוא לא צריך שום טקסט, הוא יודע את כל הטקסט בעל פה. למה? כי הוא התחבר לדמות. ברגע שהתחברתי לדמות, אני צריך להוציא אותה ממני החוצה. לכן, הרבה פעמים כשמכירים מישהו, אז מה אומרים?
אני כבר יודע מה אתה תגיד. זה שאתה יודע מה שהוא יגיד זה דבר טוב. השאלה אם אתה יודע מה אמת במה שהוא אומר. מה הדבר הנכון במה שהוא אומר. וזה צריך להיות בשבילנו כל הזמן איזושהי מחשבה בראש. אני מתווכח עם מישהו, אני צריך לחשוב שני דברים. מה נכון במה ש... קודם כל, יש מישהו חוץ ממני, כן, מזה מתחילים. יש עוד דעה בעולם, יש בן אדם מחוץ ממני, וטוב טוב לחשוב בראש, מאיפה הבן אדם הזה חושב. מה מניע אותו להגיע למחשבות האלו? מה השורש של הביטוי הזה של הדברים שהוא אומר? ודבר שלישי, מה נכון במה שהוא אומר? לא יכול להיות ששום דבר לא נכון שם. גם דתי וחילוני. גם חילונים יש להם הרבה דברים, וגם לדתיים יש הרבה דברים. כן. אני לא מדברת על החילוני שיכול להיות מושפע לטובה לדתי. אני מדברת על הדתי, שהוא רואה פתאום דברים שאולי החילוני אומר דברים סיפרנו על הרב קוק, אז נספר עוד סיפור עליו. פעם הוא עשה איזשהו מסע עם הרבנים לכל מיני קיבוצים. למושבים, והגיעו לאיזשהו קיבוץ, לא זוכר מה השם שלו, והם מאוד לא אהבו אותם, בלשון המעטה. ואחד הקיבוצניקים ככה קם ואמר, מה באתם לפה? אתם לא תצליחו להשפיע עלינו בכלל. קחו את עצמכם ותחזרו לירושלים. וכל הרבנים שהיו שם לא ידעו מה להגיד. שם הרב זוננפלד, היו עוד רבנים. הרב קוק נעמד ואמר לו, לא באנו להשפיע, באנו להיות מושפעים. לא באתי להשפיע, באתי להיות מושפע. יש דברים טובים. מה זה יש דברים טובים? יש המון דברים טובים בנקודת מבט של איך שהחילוני רואה את העולם. יש דברים טובים בנקודת מבט של איך שהדתי רואה את העולם. הדברים לא מתבטלים. ברגע שרוצים לבטל דבר, בעצם תופסים שיש איזשהו משהו בעולם שנמצא פה בטעות. אין שום דבר בעולם בטעות. כל בורג ובורג שיש במכונה צריך להיות. אנחנו עוצרים את זה במקום של רוע. דברים שבאים לעשות רע מלכתחילה, שם אנחנו עוצרים את זה. אבל עד למקום הזה אנחנו יכולים להכיל ולאחל. ואם לא נלך אפילו רחוק עד לאן שאת עליו, בתוך המשפחה שלנו, בתוך המשפחה, בני זוג לא מצליחים להכיל אחד את השני, הורים וילדים, כמה ויכוחים יש, כמה אנחנו אומרים לילדים, אנחנו פעם היינו עושים ככה, בכלל לא היינו בבית, היינו כל היום ברחוב, אתם כל היום נמצאים בבית עם המחשב. בסדר, אז זה מה שאתה היית עושה, אבל מה אתה רוצה ממני? אני חי בעולם אחר, אני חי בתקופה אחרת, הדברים קורים בצורה שונה לגמרי. היום המחשב, הפלאפון, זה כבר עולם שלם בפני עצמו. אז אתה שיחקת בחוץ, אני הבאתי את הבחוץ, לתוך המזגן, לתוך הבית, מה אתה רוצה ממני? והחוסר יכולת שלנו להבין את המקום שלהם מייצר 90% מהמריבות. אז מה אנחנו עושים? אז אנחנו לוקחים צעד אחורה, אומרים טוב שיעשה מה שהוא רוצה. לא, זה גם לא הפתרון, כי הוא רוצה להתחבר איתך. הוא תופס עמדה קיצונית, לא כדי לעשות מה שהוא רוצה, אלא כדי לגלות את הפאר. רק בגלל שאתה לא נותן למקום הזה לבוא לידי ביטוי, אז הוא תופס כאילו את הצד השני. אבל אם נדע מה נכון במה שהוא אומר, מה היתרון במה שהוא אומר, ואני אומר עוד פעם, זה דבר לא קל. אם נצליח רק לחשוב על השלושה דברים שאמרנו, בזמן שאנחנו נמצאים בוויכוח, בזמן שאנחנו נמצאים באיזשהו... וויכוח זה לא מילה גסה. ויכוח זה דבר טוב וזה דבר בריא. בזמן שאנחנו נמצאים באיזשהו דיון עם מישהו, והם מדברים איתו, נצליח לזכור את שלושת הדברים שאמרנו, שיש מישהו מחוץ לי, להתחיל לנסות לחשוב מאיפה הבן אדם הזה חושב. מאיפה הוא חושב, מה החוזקות שלו, מה הפחדים שלו, להבין את המקום שלו, ודבר שלישי, מה נכון במה שהוא אומר. אם רק נצליח כל הזמן לשאול את עצמנו את השאלות האלו, לדבר עם עצמנו תוך כדי הדיבור. יש מישהו מחוץ לי. להבין ולהתחבר למקום שלו, לחוזקות שלו, לפחדים שלו, ליתרונות שלו, לחסרונות שלו, לעבר שלו אם אני מכיר אותו, וכן הלאה. אל תדון את חברך שתגיע למקומו. כן. תחשוב עליו. הפוסל במומו פוסל. יש לו את האמרות, זה שני האמרות האלה שאנחנו... ודבר שלישי, מה נכון במה שהוא אומר. נכון. חייב להיות שיש משהו נכון במה שהוא אומר. איך אנחנו יודעים שחייב להיות משהו נכון במה שהוא אומר? כתוב, יש פסוק בתורה, בפרשת קורח, אומרת התורה דבר מאוד מעניין, היא אומרת, ולא תהיה מחלוקת כקורח ועדתו. שואלים המפרשים, מה זה ולא תהיה מחלוקת?
מאיפה התורה יודעת כזה דבר? התורה ניתנה לפני 3,000, 4,000 שנה. מאיפה היא יודעת אם כן תהיה כזאת מחלוקת או לא תהיה כזאת מחלוקת? אז אחד המפרשים אומר דבר מאוד מעניין. אומר שם הייתה מחלוקת שמשה צדק ב100% וקורח לא צדק בכלל. אומרת לנו התורה, מחלוקת כזאת לא תהיה אף פעם. זאת אומרת, אין מצב שאתה מתווכח עם מישהו, אתה צודק לגמרי והוא לא צודק בכלל. אין כזה דבר. תמיד יש משהו, איזה שהם אחוזים שנמצאים אצלך ואיזה שהם אחוזים שנמצאים אצלו. והיכולת לגלות אותם, זה מה שיביא את הדבר השלם. לא הביטול שלהם. צריכים להבין את זה, זה כאילו לפעמים, מה אנחנו מרגישים? מתי יש מנוחה ושלווה? שכולנו אומרים אותו דבר, איך לפעמים יוצאים חבר'ה ביחד, אומרים אל תתקשר לו, הוא סתם, הוא כל הזמן חופר, כן? כל הזמן הוא, תמיד יש לו כל מיני דברים כאלה ששונים מאיתנו, אז אנחנו לא רוצים להביא אותו בכלל. למה? ככה אנחנו מרגישים יותר מנוחה, יותר שלווה, אבל זה שלווה מדומה. שלווה אמיתית יכולה להיות כשאנחנו נמצאים יחד, אוהבים אחד את השני וחושבים אחרת. אבל איפה המקום של הטעות או החטא או עבודה זרה? יש טעות, יש טעות. אבל יש גם משהו נכון במה שהוא אומר. אפילו מי שעובד עבודה זרה, יש דברים נכונים במה שהוא אומר. מה למתן דוגמה? מה למשל? למשל, אחד הדברים, כותב הכוזרי, מי שעובד עבודה זרה, הוא מבקש להרגיש את האלוקות. אנחנו נמצאים במצב, ביהדות, שאין עניין של פסלים. יש לנו בעיה מאוד מאוד גדולה בהרגשת האלוקות. אומר לנו הזוהר, לית אתר פנוי מן, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, אבל אנחנו לא יכולים להרגיש את זה. הוא הולך כל היום עם הצלב עליו, הוא מרגיש, הנה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתי כל הזמן. לנו זה קשה יותר, כי אין לנו דברים שמגשימים את הדבר. למה עשו את חטא העגל? רצו איזושהי נקודה בעולם שתגשים את האלוקות. זה, העובדי פסלים, דרך אגב, זה לא המחשבה שלנו כאילו שהם לוקחים איזשהו פסל והם משוגעים כאלה ומשתחווים אליו. יש המון עומק בתוך הדבר הזה. כן? כותב הרמב"ם, זה לא אנשים טיפשים בכלל. יש המון עומק בצורה של הפסל ובכוחות שהם רוצים לעורר על ידי זה. אנחנו גם מבקשים כזה דבר. רק התורה אומרת לנו שאת האלוקות, אחד העיקרים שכותב הרמב"ם, לא ישיגו משיגי הגוף. אבל אני כן רוצה להשיג אותו. אז באים חכמי הקבלה, אומרים איך אפשר להשיג את זה בלי צורות הגוף. אבל זה, התורה שיש משהו מנקודה הזאת של החיבור, שאנחנו רוצים אותה. הרי בלי החיבור הפיזי קשה לנו כל כך. תראה, אפילו בעולם הזה, בן אדם נפטר. אנחנו בוכים עליו. באמת מה נפטר? החיבור בין הגוף לנשמה הופסק, אבל הנשמה עדיין נמצאת. אם היינו כל כך רוחניים ולא כביכול עובדי עבודה זרה, כן? הרי היינו יכולים להרגיש את אותה רוחניות כל הזמן. את אותו קשר רוחני בינינו לבין אותו נפטר. כל הזמן הוא נמצא. הוא לא עבד מהעולם, הוא עדיין נמצא. רק מה? הקשר הפיזי נפסק. העובד עבודה זרה מבקש את אותו קשר פיזי. יש דבר אמיתי בכל דבר ודבר. אין דבר בעולם שאין בו דבר אמיתי, וצריכים לתפוס את זה. ברגע שנבין את האמת הזאת שבכל דבר, יכולים להתחבר. מצד שני, יש את הסכנה של מה שהיא אמרה. מה הסכנה? שכשאני בא עכשיו להתחבר אליו, אז לפעמים התחברתי כבר יותר מדי, וכמו שהוא אומר, עזבתי כבר את המקום שלי. וזה צריך זהירות. זה תפקיד של הגבורה, הגבולות. נכון, נכון, ולכן התפארת תבוא תמיד אחרי שיש חסד ויש גבורה, אז באה מידת התפארת, כי היא זאת שיכולה להציב עכשיו שני אנשים שנמצאים בעולם, ואז יש את הדבר השלישי. עוד עניין אחד בדבר הזה. אנחנו נמצאים עכשיו למשל בחודש סיוון. יש חודש ניסן, חודש אייר, חודש ניסן מבחינת קו ימין, מבחינת חסד, חודש אייר מבחינת קו שמאל, והנה חודש סיוון. מה חודש סיוון? תאומים. מה זה תאומים? יש שני דברים בעולם. שני דברים בעולם, שניים, בגמרא היו חכמים שכשהיו מגישים להם שתי כוסות או שני דגים או שתי פרוסות לחם, הם לא רוצים לאכול. תגיש לי או אחד או שלושה. מפחדים מזוגות. למה? שניים זה מראה על שניות. יש כאילו את הקדוש ברוך הוא ויש עוד כוחות בעולם. לא רוצים לאכול שניים. ודווקא החודש שבו אנחנו מקבלים את התורה, מזל תאומים. למה? יש שני דברים בעולם. ושניהם עומדים בעולם ויכולים להתאחד. זו נקודה לא פשוטה.
היכולת הזאת להחזיק את זה שיש עוד מישהו בעולם, ואני מתאחד איתו, זה דבר לא פשוט. הכי קל בעולם זה להשתלט או בבחינת החסד או בבחינת הגבורה. להשתלט בבחינת החסד זה אני משפיע את האהבה עליו בלי קשר למישהו. זה השתלטות. אני פשוט מאיר ומיטיב, לא משנה מי הבן אדם שעומד מולי. ואז אני לא נכנס איתו לוויכוח בכלל. אתה רוצה לחשוב ככה, בסדר, הדעה שלך גם בסדר, וגם זה בסדר. זה בחינה של חסד. אחר כך יש בחינה של גבורה. הגבורה אומרת, הדעה שלי ככה, וזאת הדעה שתהיה פה, וככה יעשו, וזהו. והיכולת של התפארת להחזיק את שני הדברים, להתחבר למקום שלו, ולהגיד, גם הדבר הזה קיים בעולם, וגם אני קיים בעולם, לא רק הוא. גם אני וגם הוא קיימים בעולם, זו תכונה לא פשוטה. לכן הקו האמצעי הוא בחינת הסוד. תמיד מדברים על סוד. מה זה סוד? סוד זה דבר שבאמת אי אפשר לגלות אותו. ואתם רואים כמה אנחנו, בעצם בשיעור הזה לא אמרנו הרבה דברים. חזרנו כל הזמן על אותו דבר. חזרנו כל הזמן על אותו דבר. למה? כי זה משהו כזה שאי אפשר לגלות אותו. אנחנו כל הזמן כאילו מסתובבים סביב סביב, אבל משהו לא מצליח להתגלות. וזה נקודת הסוד שאדם, אותו שיווי משקל, אותו איזון פנימי, שאדם צריך לגלות אותו בתוך עצמו. לא עוזרים המילים. המילים לא עוזרות כדי לבוא ולגלות את זה. זה משהו בתוך הנפש, צריך לבוא למקום הזה יותר רגוע, יותר נינוח. יש מקום בשבילך וגם מקום בשבילי. לא רק מקום בשבילך. יש אותך ויש אותי, שנינו בסדר. אבל איך, אתה חושב ככה ואני ככה, זה לא דבר פשוט. אבל זאת האמת. האמת נמצאת תמיד בבחינה האמצעית. לא בצד הימני ולא בצד השמאלי. זה לא שעושה נתניהו. לא יודע מה הוא עושה. השאלה היא פה לגבי עבדים. מדוע חברה, הקומיוניטי, הקהילה, היא מחליטה שאם יש איזה מין דנקנר כזה, שהוא אדם שיודע באופן יוצא מן הכלל לייצר שפע לחברה, אם הוא נפל, כדאי לחברה לשמור עליו. למה אם ייתנו לו אפשרויות, הוא יתאושש ויביא שפע לחברה. זה נעשה מנקודה אחרת, לא מנקודה דיאלוגית אחד עם השני, אלא בראייה קהילתית. יש לי שאלה. יעקב מייצג את התפארת. כן. איפה רואים את זה בסיפור של יעקב, את המקום הזה? מעבר לזה שהוא הופך יעקב ישראל, איפה באמת תכף אני אסביר את זה כבר. מה רצית לשאול? בחלק מהדוגמאות אתה מדבר על האיחוד, שני מפוזר מסוגל לדוגמה. ומצד שני מדובר על זה שהמעלה צריך להיות חד צדדי מהאדם עצמו. לא. בחסד המהלך מתחיל מהאדם עצמו. כשאני בא מנקודת החסד, אני רוצה לאהוב. לא משנה לי בכלל מי עומד מולי. אני פשוט רוצה לאהוב. לא, ברור, אבל זה חד צדדי מול מישהו. נניח, אני עובד, העבודה שלי מול מישהו. כן. אבל המהלך הוא שלי, הוא מצידי, בלבד. נכון. כאשר בחלק מהדוגמאות, כאילו נתת שיש שם שני צדדים, יש שם איזשהו שיתוף פעולה. איך זה מסתדר פה? כן, אז הוא שואל שאלה טובה. הוא אומר, האם הדבר, כשאנחנו מדברים עכשיו על מידת התפארת, אמרנו שצריך שיהיה עוד מישהו מהצד השני? האם אני חייב שהשני יבוא וישתתף איתי בדבר, או שאני יכול לבד לעורר את מידת התפארת? מידת התפארת אומרת, חייב שיהיה מישהו אחר שמעורר אותי לזה. אם אין מישהו שמעורר אותי לזה, לא הגענו לבחינת תפארת. התפארת היא חיבור עם עוד מישהו. זה ברור. עכשיו, לפעמים הוא מעורר אותי לזה, דרך זה שהוא גם מחובר למהלך הזה. ולפעמים הוא מעורר אותי דרך זה שאני מרחם עליו. כי במקום שלו אני רואה שהוא למשל לא יכול לראות שיש עוד דעה אחרת בעולם. אני יכול להסתכל דרך מידת התפארת ולראות שזה מה שהוא חושב. ולכן מתעוררים אצלי הרחמים עליו. ומתוך הרחמים אני בא ומנסה למצוא מקום שבו אני יכול לתת לו לבוא לידי ביטוי, וגם למהלך שלי לבוא לידי ביטוי. כן, אבל יש פה אחד, צד אחד הוא אקטיבי. נכון. שזה אני. נכון. ונניח צד שני הוא... הוא גם אקטיבי, כי הוא עורר אותך לזה. לא, כן, אבל בלי מודע. נכון. הוא לא. נכון. הוא לא עשה דבר. נכון. אני זה שאני מצליח, כאילו, כן. בעצם... כן.
אבל הוא מעורר אותך, זה שהוא מעורר אותך לדבר, זה ההשתתפות שלו. אבל היא לא אקטיבית. היא לא אקטיבית באחדות. וזה בסדר. כן. זה לא הכי טוב שיש. הכי טוב שיש זה שכולם ידעו את זה, וכולם יבואו להתחברות ביחד בדבר הזה. אבל גם אם אין את זה, והוא מעורר אותי, אני יכול לבוא למקום הזה. עכשיו, איך רואים את זה אצל יעקב? אז יעקב, כל החיים שלו בנויים באיזשהו תהליך של שני צדדים כל הזמן שהוא משחק ביניהם. מצד אחד רואים שהוא בא ולקח את כל הבנים שלו וכו' והעביר אותם, כתוב, והעביר אותם את מעבר יבוק. אחר כך נזכר שהוא שכח פחים קטנים והוא חוזר אחורה. עכשיו, שואלים בספרים, איזה בן אדם זה, לא רוצה להגיד לא נורמלי, קטנוני. איך? מוזר. קטנוני, כן, קטנוני. אתה נמצא בסכנת מוות, לך ולכל המשפחה שלך. אתה עשיר כל כך גדול, הרי הוא היה עשיר. למה אתה חוזר? מה אתה חוזר בשביל פחים קטנים? אתה מבין בכלל מה אתה עושה? מה? אתה מסכן את כולם, והוא באמת הסתכן, הוא כמעט מת שם באותו מהלך, שהוא פגש שם את המלאך, הוא כמעט מת. בשביל כמה, תחשבו על זה, נגיד, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה של מלחמה, וברחנו נגיד מהבית, פתאום נזכרים, שכחתי 20 שקל במגירה של הגרביים. האבא אומר לאמא, תשמעי, אני לא יכול לוותר על ה-20 שקל, אני חייב לחזור להביא את הכסף. יש לך מחבל בתוך הבית, מה אתה חוזר להביא 20 שקל? אתה נורמלי? מה קורה כאן? וזה המהלך של יעקב. יעקב אומר, אני צריך להיזהר משני דברים. אני צריך להיזהר מהבחינה של קליפת הימין, ואני צריך להיזהר מהבחינה של קליפת השמאל. ולכן הוא חי כל הזמן במציאות של שני הפכים. כל המציאות, כל המהלך של יעקב, הוא מציאות של חיים בתוך שני צדדים. ושני הצדדים אני מחיה אותם. יש את לאה ויש את רחל. הוא הולך בכלל להתחתן עם רחל, מביא לו בכלל משהו אחר את לאה. הוא הולך להילחם עם עשיו מצד אחד, מצד שני, בפחד גדול, כתוב וירא יעקב וכו', מצד שני באיזשהו ביטחון מאוד מאוד גדול, הוא חוזר כדי לקחת דברים מאוד מאוד קטנים. אז אתה פחדן, או שאתה בוטח. זה המהלך של כל הזמן, שהוא מבין שיש מקום לפחד בתוך הלב, ויש מקום גם לביטחון בתוך הלב. יש מקום לזה שאני יכול לסמוך על הקדוש ברוך הוא בכל דבר, ויש מקום שאני צריך לעשות את הדברים מצד עצמי. מה נכון? זה נכון או זה נכון? שני הדברים נכונים. כתוב במשנה, בפרקי אבות, כתוב הכל צפוי והרשות נתונה. מה נכון? הרי אם הכל צפוי, הרשות לא נתונה. כתוב אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי מה אני? אז מה נכון? שאני צריך לדאוג לעצמי, או שהקדוש ברוך הוא ידאג לי וזהו. שני הדברים נכונים. עוד דבר אחרון בעניין הזה, היה עכשיו חג שבועות. חג שבועות נוהגים לאכול מאכלי חלב. אז מובא בליקוטי הלכות, מה זה העניין של מאכלי חלב ומאכלי בשר? האדם בתוך החיים שלו צריך לחיות שתי בחינות. מצד אחד האדם צריך לדאוג בחיים שלו, לדאוג לעצמו, לדאוג על החיים שלו, לראות איך הוא מקדם אותם וכו'. מצד שני האדם צריך לדעת, לפעמים, להרפות ולסמוך על השם. מאכלי חלב מציינים את הבחינה שהדבר בא מלמעלה בלי שום דבר שעשיתי בו. אדם רוצה לשתות חלב, הוא יכול לחלוב את הפרה ומיד לשתות את החלב. הוא לא צריך לעשות שום דבר. אין שום הכשרה שאתה צריך לעשות מלמטה כדי לשתות חלב. צריך לגדל את הפרה. כן, זה לגדל את הפרה, כן. היא יכולה גם לגדול את זה. היא יכולה גם לגדול את זה. אבל עצם המציאות החלב לא צריך לעשות כלום. אני פשוט בא ושותה את החלב. מאכלי חלב לא צריכים תיקונים. אני מקבל את הדבר כמו שהוא בא ומקיים אותו בעולם, נהנה ממנו בעולם. מאכלי בשר דורשים מהאדם תיקונים שלמים וארוכים מאוד עד שאתה יכול לבוא ולקבל אותם. זה בדיוק המהלך שאנחנו מחזיקים שני דברים ביחד, שהם הפוכים. מצד אחד, אומרים לי, תשמע, אתה צריך לתקן כל דבר, אתה צריך לעשות כל דבר בעולם, שזה מבחינת מאכלי בשר. מצד שני אומרים לי, תקבל את הדבר שבא מלמעלה כמו שהוא, תקבל אותו באיזושהי שלווה. עכשיו, באה התורה ואומרת לנו, אל תאכל בשר וחלב יחד. זאת אומרת, היא מלמדת אותנו איך לאחד את הדברים. איך אתה מאחד? על ידי זה שאתה מייצר הפרדה, אבל מה ההפרדה שאתה מייצר?
אתה אומר, אתה טוב במקום הזה, ואתה טוב במקום הזה. יש זמנים שאני צריך לעורר את עצמי מלמטה ולעשות דברים, כן, זה, שרואים בן אדם שהוא אדיש קצת, צריכים לתת לו קצת לאכול בשר, לעורר לו קצת את החיות בתוך הנפש, שלא יהיה יותר מדי סומך על הקדוש ברוך הוא, שקצת יתעורר לעשות דברים. זה מבחינת ההשתדלות שאתה צריך לעשות. מצד שני, גם האדם צריך לדעת לפעמים, תעצור, עשית כל מה שאתה יכול, השתדלת, תדע עכשיו להרפות. נכנסה שבת, תעצור את כל המהלך, זהו, כתוב, תהיה כל מלאכתך כעשויה. כאילו שעשית כל מה שאפשר, תניח עכשיו הדברים. תן לדברים עכשיו לקרות כמו שהם. זה מבחינת מאכלי חלב. ביחד אי אפשר להחזיק את זה באותו זמן. זה גם לא נכון באותו זמן יחד. מה נכון? ששני הדברים אמיתיים, זה במקום הזה וזה בזמן הזה. וזה במקום הזה וזה בזמן הזה. כל אחד יש לו את המקום ואת הזמן האמיתיים שלו. ברגע שאני מערבב את הדברים, אני כאילו מייצר פשרה, אבל הפשרה הזאת היא שקר. כי אני לא נותן לאף אחד להביא את עצמו לידי ביטוי. ברגע שאני מייצר חלוקה של מקום וזמן, אז אני יכול להכיל את שתי הדברים. אבל קודם כל צריך לראות את היתרון שיש בכל דבר. טוב, אז בעזרת השם, שבוע הבא נמשיך עם מידת הנצח. תודה רבה. כן.